מרגולינה. בוא נשמע, אחי, מה אומרת מרג'לס, האם השופטים מרוצים, או שמה מרגול, סליחה, מרג'לס לא מתאים לערב הזה, מרגול, סליחה. מרגול, באופן טבעי, אני מתחיל איתך. מרגולינה. איך? מרגולינה, גם מתאים פה. מרגולינה? כן. מה מרגולינה? או מגי. מגי, באמא שלך מגי, מה קורה? מהיום מגי. מגי, יאללה, גדול. מגי, באמא שלך, מה את אומרת על אהבת חיי? אז אני רוצה להגיד לך שאני מחבקת עם בוסות לפנים את בועז מעודה. זאת אומרת, מאתמול הוא לקח את המשימה שלה? בואנה, הוא נתן פייט פתאום. הייתה מלחמה. הוא שר, אז מגיע לו סתירה מדי פעם. ברור. אין. תודה, מגי, מאסטרו. תראה, איזה 11 שירים ככה, היא רוקדת לי פה על הראש ודופקת לי במוח. אין, היום אתה בג'נן. לא, היא צריכה להירגע, זה שיר ראשון. הוא השכנים שמצלצל לעירייה שיפסיקו את הרעש. הוא מאלה שאומר, יש כאן המון רעש. סליחה, יש כאן המון רעש אצל מגי. כן. הם עושים צדיק, בבקשה. זה עולם מצחיק, לפני רגע הוא כמעט עף, ועכשיו הוא פתאום משחק אותה, כל הכבוד. יפה. צדיק. האמת היא שאני לא יודע מה להגיד. אל תגיד. לא, באמת. זאת אומרת, זה שמח, זה נחמד, יש לו קול נהדר. זהו. סבבה. שמח. גל. המציאו לך את הדבר הזה עם הקאובוי התימני, ואתה כל הזמן שר מאיר אריאל ואפרים שמיר וזה. אבל יש בך גם את זה. וכשאתה עושה את זה יפה, וככה אתה הולך עם זה, אז זה עובד. זאת אומרת, אתה לא צריך להתכחש לזה. אתה יפה מאוד בז'אנר הזה. יפה. אתה בכלל לא מתכחש. נכון? לא, יפה מאוד.